למדנו את החיוב לעמוד בזמן תפילת 18. אז בעצם החיוב של לעמוד בשעת תפילת 18 בעצם נגזר האיסור לשבת בשעת התפילה, לא רק לשבת, אפילו להישאר. כותב הבית יוסף, נראה שיש להיזהר שלא לסמוך עצמו לעמוד או לחברו בשעת התפילה, תפילת 18, דהבי עליה עמידה מן הצד, כמו שיש טלטול מן הצד, הביא לנו פה הבית יוסף הגדרה, עמידה מן הצד. עמידה מן הצד, למה עמידה היא? זה לא נקרא עמידה. אז אם אתה סומך את עצמך, זה לא נקרא עמידה. בתפילת 18 אתה צריך לעשות בעמידה. בא שולחן ערוך ופסק, יש להיזהר שלא לסמוך עצמו לעמוד או לחברו בשעת התפילה. באה משנה ברורה ונותן לנו פה שני סממנים. הוא כותב ככה, הטעם שתפילה צריכה עמידה, זה למדנו אתמול, ראינו, ועמידה שעל ידי סמיכה לא חשיבה עמידה. ואז כותב המשנה ברורה דבר מעניין, ולפי זה סמיכה קצת, לא סמיכה מלאה, סמיכה קצת. מה זה סמיכה קצת? מסביר המשנה ברורה, אם אתה סומך עכשיו על טבע או משהו, אם ייקחו את הטבע, ייקחו את החפץ שאתה סומך עליו אתה טיפול, זה לא נקרא סמיכה קצת. אבל אם ייקחו אותו ואתה לא טיפול, זה נקרא יסמך מעט. כותב המשנה ברורה, שערי נותן שיטה פה שמותר, ויש שומרים, זה על פי ההגעות המימוניות, ויש שומרים שהטעם שצריכה, זה הטעם הנוסף, שתפילה צריכה להיות באימה, בעירה, בפחד. אז יוצא מפה שכל סוג של סמיכה הוא אסור. זאת אומרת שיש בעצם איסור לסמוך על משהו בתפילת 18, יש שני טעם. הטעם הראשון זה בגלל שתפילה צריכה להיות בעמידה, וסמיכה, כמו שכותב בבית יוסף, זה לא עמידה. הטעם השנייה, התפילה היא צריכה להיות באימה. וכשאתה ככה יושב, מסתלבט על איזה עמוד, על החבר שלך, זה לא כל כך להתפלל באימה. הנפקא מינה זה הסמיכה במקצת, על ידי דבר אחר. הנפקא מינה בין שני הטעמים האלה. יוצא שלטעם הראשון מותר. אם הוא לא ייפול, סמיכה במקצת מותר, ולטעם השני, משום להתפלל באימה וכנגד מידת הגאווה, זה לא משנה אם הוא קצת או הרבה, אסור. במקרה, כותב, בכל מקרה המשנה ברורה מכריע שהוא כותב כמו הטעם הראשון, הוא כותב כמו הטעם השני, אבל הוא כותב שאפשר להקל בשעת הדחק. מה זה להקל בשעת הדחק? בן אדם חולה, נמצא במצב שקשה לו לעמוד, מותר לו להתפלל לכתחילה בישיבה, ואפילו בשכיבה. כותב השולחן ערוך, חולה מתפלל אפילו שוכב על צידו, לא פרק דן, שוכב על צידו, והוא שיכוון, והוא שיכול לכוון דעתו. ומוסיף שמה, שאם אי אפשר לא להתפלל, מכל מקום יש מצב שאפילו להתפלל בפה הוא לא יכול, יש לו בעיה. מכל מקום יערהר את התפילה בלב שלו, שנאמר, אמרו בלבבכם על משכבכם. זה מצב קיצוני. המשנה ברורה כותב, חולה מתפלל, וזקן שלא יכול לעמוד, ישב במקומו ויתפלל, ואם יכול לעמוד, הוא אומר, לפחות במקום הקריאות, יש לנו 4 קריאות בתפילת 18, תשאר לך לעמוד, אבל אתה יכול לעמוד במקום הקריאות, אז הוא אומר, שם תעמוד, בכל השאר תשב. אם אתה יכול לעמוד במקום הקריאות, תעמוד, אם אתה לא יכול לעשות גם את זה, כמובן שתשב. וכן מי שיושב במטוס או באוטובוס ויעבור זמן תפילה, כותב בהליכות שלמה, יתפלל בישיבה ולא יעמוד במעברים, יפריע לאנשים אחרים, זה מצווה הבאה, זה מצווה הבאה בעבירה, אתה מפריע לאנשים אחרים. אבל מי שהוא לא חולה ואין לו שום סיטואציה מיוחדת, בוודאי מחויב לעמוד בזמן תפילה. ואין להתפלל תפילת 18 לכתחילה בישיבה, זה רק מצבים קיצוניים. וככה פסק גם הרב עובדיה בהלכות יוסף, הוא כתב, לעמוד, יש להיזהר שלא לסמוך עצמו לעמוד או על החבר שלו, להישען עליו בשעת התפילה, או על סטנדר, ולא גם יהיה ככה תופס את עצמו לצדדים, מפני שהוא דרך גאווה. אז זה הלכה למעשה. זאת אומרת שגם הסמיכה במקצת, שאנחנו ככה רוצים ככה להישען, זה סמיכה שאם אני אקח את הדבר אני איפול, אז זה לא נקרא סמיכה, זה עצור. אבל סמיכה שאם אני אקח את הדבר ואני לא איפול, זה מותר רק במקרים קיצוניים. זאת אומרת שהבן אדם לא מרגיש טוב, אבל במקרים אחרים גם הדבר הזה עשו.